חגי, זו ההזדמנות שלך להיות מונצח כאחד שמנצח את גל. בעולם! זהו, עכשיו הצבנתי את גל וחגי ימות. נו מה, לא סיימתם? רק התחלנו! שימו לב למהלך לפיתת הראש של חגי שלא צולח. הוא עובר למכות בכליה היחידה של גל. שימו לב לתנוחה הרומנטית שהם נמצאים בה כרגע. רגע מנוחה. יש? אפשר להמשיך? זה נראה לא טוב. תקשיבו לענקות חוסר האוויר של חגי. כן, גל משפיל את חגי ומעונן לו על הרגל. כמו הכלבים בעונת הייחום שלהם. שימו לב, הרסטות של חגי התפזרו לכל עבר. הוא יישאר קרח בסוף. לא, זה לא תליש. האם השיער של חגי ייתן לו כוח? לא. חגי נראה כמתעלף. זהו? דינג דינג דינג. גל, מילים למצלמה. זהו, חבר, חלאס. בשביל זה אותך. זהו, חלאס, תגמרו, אין לי מגרב. חגי קורא לכל החברים שלו. שימו לב, חגי נוקט בשיטת הערסים וקורא לחבורה. זמן רבו! ביי! הקהל בורח לו פעם. גל לופת את חסה. מה הוא מתכנן לו? מה הוא מתכנן? קוקן כמעט נוגח במנורה. המזוודה! הוא שבר לי את האף! אפילו 3 אנשים לא מצליחים להכניע את גל אביב. חיה. אאו. אתה לא נורמלי. נס, באתם מאוחר מדי. אחרי שפיצצתי את חגי. חבר, זה... חגי, דוגלה, אתה לא רב, אתה רק צועק. יש פה השפלה של שיר כרגע. חגי, היא אמרה שאתה רק צועק כמו זה לא בחורה. מבין, מכל יום גל דפק לו את הראש, לא עשה. אוקיי, מה יקרה פה? מה יקרה? מה קורה? חגי, תעזור שוב לי מקוקן. קוקן הצלחתי. מי ברחת? וקוקן מצטרף לתמונה. ברחת! השפלה! השפלה! חגי קורא לנקמה. קוקן! הוא מתכנן! כמו המשימה? תיכנע! יש פה פרי פייט. רגע, שמענו! אתה נכנע? אתה נכנע? כפות, כדאי לברוח. מי כפות? גל נכנעת. נפתלי, ראית מה זה? מה זה להיות בדרך? הוא ככה, פתאום מה זה? התחלת להרביץ לו. מה הקשר? נו? ניצחון! לא מתבייש? אני רק רוצה לקחת את זה. תנו חיבוק. לחיצת יד או משהו. אני מזגיע בצורות כגמר 2000. רגע, זה טקס סיום, סיבת סיום. אוי, הם נשארים בינינו. איפה? יואו, זה היה רגע. וואו. תהיו בשקט,